שלום לכולם, היום קיבלתי את חבילה בדואר. כתוב עליה $5 הנדקראפט. בוא נבדוק מה זה. אוקיי, מפתחות של פיפ"א וורלד קאפ, גביע העולם, מונדיאל. רציתי משהו של המונדיאל, אז קניתי את זה. זה עלה משהו כמו, עלה 7 שקל, הוזמן ב-20 לספטמבר, זאת אומרת עברו 3 שבועות. הופה, זה גביע העולם בעצם, לא ניזוק. זהו, הגיע באריזה יפה, לא עושים כלום בפנים, כלום. וזהו, זה הכל היום, תודה שצפיתם, ביי.